יום אחד הלכתי לספרייה, מצאתי ספר מדהים, כל כך מגניב שהמשכתי לקרוא אפילו כשיצאו הכוכבים. ואז חלמתי שאני מכין שיקוי מאוד סודי, לכלוך, קצת בוץ, עיני זבובים וקרם שיזוף ייחודי. פתאום רעדתי, כמעט נפלתי, מאוד סבלתי, את הראש עברתי. הפכתי לירוק בלי שום צחוק, נכנסתי להיסטריה, הכל היה מוזר, מה זה זר, זאת הייתה.